יש מקום רחוק אחרי הים, שם החול לבן הבית חם, שם השמש מאירה מעל את השוק, הרחוב והנמל. הבית שם אחרי הים, אני זוכר בליל שבת הנר דולק. שמי מרדכי קמינסקי, ואני נולדתי ב-1932, ועברתי את המלחמה, את רוב המלחמה עברתי ברוסיה, כי ברחנו מפולניה. אבא שלי היה תעשיין גדול. ב-43 באנו לארץ, לקחו אותנו להסגר לעתלית, ריססו אותנו ב-DDT, שחס וחלילה אנחנו לא נביא קינים או מה שלא יהיה, אנחנו היינו פליטים. נגמר הסיפור, באנו לפתח תקווה, גרנו אצל הסבתא, ואחר כך עברנו לגור בתל אביב, בדירה שכורה. ואני הלכתי ללמוד במקס פיין, למדתי חשמלאות, וגמרתי את החשמלאות, והתגייסתי לצבא, ושירתתי בחיל אוויר, עד דרגת סמל, וכשהייתי לקראת השחרור, החלטתי ביחד עם אבא, שאני הולך לייצר מוצרי חשמל. איך אני הולך לייצר מוצרי חשמל? תפרן שאין לנו כסף, גם לאבא לא היה שום דבר, בלי כסף לגמרי. אז הלכנו וחיפשתי מה לייצר. מצאתי בחנות אחת שהתיידדנו איתו, בחנות חשמל, ברחוב אלנבי. מין דבר כזה, זה נקרא מצית חשמלי לסיגריות. בדומה למצית שנמצא היום במכוניות, שמתלהט, ומתוך חוט הלהט מוצצים ומדליקים את הסיגריה. וזה מצא חן בעיניי, זה לא הרבה השקעה. מצאנו ידיד טוב, ניסה לעזור לנו, תפרנים, שהיה מייצר קרמיקה. נוימן קראו לו, הלכנו אליו עם דוגמה כזאת, והוא עשה שטנץ קטן כזה ועשה לנו קרמיקות כאלה. ובשביל שזה ידלק בפנים, אז הייתי צריך לעשות חוט להט, חוט מניקל כרום. איך אני אעשה חוטים כאלה בצורת ספירלה, דקה כזאת קטנה? בא לי רעיון שאני, איך שאמא הייתה מלפפת את החוטים במכונת תפירה, אז הלכתי שם, שמתי חתיכת מוט קטן, ושמתי על המוט הזה את הקצה של החוט כרום ניקל שקנינו, ועם הרגל, מכונה לא חשמלית, עם הרגל עובדים, וליפפתי חוטים כאלה, עשיתי ספירלות קטנות כאלה. זה היה למעשה המוצר שממנו אני יכול לבנות הרבה מוצרים בצורות שונות עם אותו פרינציפ. אז לקחתי למשל 2 כדורים מאלומיניום, כמו שפה למשל, ועשיתי את זה כמונחום תקום, בפנים יש את הדבר הזה, וברגע שזה היה עומד, זה היה מחובה, ברגע שזה נוטה הצידה, זה היה נדלק, ובכל אופן זה היה המוצר שאפשר היה לצאת איתו לשוק. לא היה עוד אחד כזה, לא היה. מי בכלל היה צריך מצית חשמלי בבית? לא, זו תקופה אחרת הייתה, זאת בכלל הכל אחרת. ובזכות זה שהתיידדנו עם ההוא מהקרמיקה, ויותר מאוחר עם מג'ר שהוא היה יוצק אלומיניום, והייתי צריך כל מיני סוליות אלומיניום, גם למגהץ שעשיתי יותר מאוחר, ויותר מאוחר גם את הטוסטר, שגם אותו המצאתי פחות או יותר, שזה רבקה מיכאלי בזמנו הייתה מגישה תוכניות ברדיו, לא היה טלוויזיה, והיא רצתה לספר מה זה טוסטר שאני בניתי.
אז היא אמרה לכם, רבותיי, קחו לכם בחשבון, כאילו שני מגהצים וביניהם שמים שתי פרוסות לחם עם גבינה, סוגרים את זה ביחד, זה פחות או יותר מה שהמציאו באמקה. גם לשם אמקה איך הגעתי? אמקה. אמקה זה למעשה ראשי תיבות שמי, מרדכי קמינסקי, שזה אם בלועזית, וקמינסקי זה קה, אם, קה. גם אבא שלי היה מאיר קמינסקי, אז היה מתאים לנו לעשות את השם הזה, ויצאנו עם שם אמקה. כי בעצמי עשיתי את הגרפיקה, עשיתי את העיגול הקטן הזה, והיה מישהו שהתיידד איתי גם כן שוב פעם, ועזר לי והדפיס לי את זה בזול, אז היה לי עם נייר דבק, למטה עם דבק, שמדביקים אותו, הדבקתי, אז היה לי אמקה, זה יצא אמקה, התחלתי עם זה. בזמנו בכלל, תעשייה בארץ הייתה בחיתולים, ויותר קל היה לי בזמנו, אני מבין, להקים מפעל, כי פשוט מאוד, גם האנשים היו שונים. אפשר היה להתיידד עם בן אדם, אפשר היה לדבר עם בן אדם, לא היו מוכרחים לשבת מול הטלוויזיה כל רגע ולראות סרטים וזה וזה. וגם החברים שלי עזרו לי בזמנו, הייתי צריך הרי חוטי חשמל בשביל זה, היה צריך לחתוך אותם וללפף אותם. ישבנו בבית והם היו מדברים על יד השולחן, וכל אחד היה עושה משהו. יותר מאוחר הגעתי לטוסטר שאמרתי לכם כרגע, הייתי צריך יציקות אלומיניום. איך מגיעים ליציקות אלומיניום? אז אמרו לנו פה ושמה, יש אדם נורא נחמד, הוא בולגרי. בולגרי זה כרטיס ביקור היה בשבילנו. זה משהו מיוחד, בולגרי. איך? מג'ר. טוב, הגענו אליו ברחוב סלמה, והתיידדנו איתו פה ושם, אמרנו לו, תראה, אנחנו רוצים לעשות ככה וככה וככה, ובעזרתו יחד בזה, בנינו את הפלטות של הטוסטר הראשון, טוסטר אמקה. ככה יצירתי, זאת אומרת, כל הזמן המוח עבד לכיוון של... פעיל כל הזמן, לא ישנתי, בלילה גם לא, החלפתי גם בלילה. כן, אבי לא היה אז בשביל לעזור לי. כן, ועשי. אבל זה היה קשה. בוודאי שהיה קשה. תראה, אחר כך הייתי צריך גם לספק את הסחורה הזאת, אז מה, אני אלך לקחת מוניות ולשלוח מוניות, זה עולה כסף, אי אפשר, צריך לחסוך. אז קניתי לעצמי אופניים, תלת אופניים, כמו סבל כזה, דבר כזה, תלת אופניים, ולקחתי דיקטים מסביב לתלת האופניים שמה על הארגז הזה, הדבקתי דיקטים ועל זה כתבתי בטוש ובצבעים, כתבתי אמקה המוצר הטוב ביותר וככה הלאה, זה הפרסומת. וכשנסעתי עם המוצר הזה, עם האמקה הזה, עם האופניים האלה ברחוב אלנבי, אז ראו, הוא נוסע, אמקה. אז אני הייתי הזה שמפרסם את האמקה. אני הייתי מפרסם בעצמי את עצמי. לקחתי, אז עשיתי כבר פלטות לבישול קטנות גם כן. אז חתכתי אותם לחצי, ואת החצי הדבקתי לשמה, והיה בולט, פלטה, מצית היה בולט שמה, ויותר מאוחר גם טוסטר, כל מיני. עשיתי פרסומות לאמקה, והייתי מביא את זה לחנויות, מקבל מהם את הכסף, את הצ'קים, אני זוכר את הכסף הראשון שאני הבאתי, שאני הייתי מאושר. הצלחתי למכור לאט. כשיצאתי עם המגהץ לשוק, שמגהץ היה, למעשה זה היה חיקוי של מגהץ גרמני, והצלחתי לייצר אותו גם בעזרתו של מג'ר, הפלטות הראשונות עשינו ביציקות חול, ואחר כך עברנו ליציקות לחץ. בכל אופן, המגהץ הראשון, קראתי לו אינפרה קל. אינפרה זה היה שם פחות או יותר קליט כזה באותה תקופה, אינפרה, כל דבר האינפרה זה היה ויותר מאוחר כבר הגענו לתעשייה ממש, התחלתי לייצר 50 מגהצים בחודש. זה היה משהו, לעשות 50 מגהצים או 100 מצתים כאלה ודברים כאלה. זה כבר היה תעשיין ממש, אם כזה היה כבר משהו. ואז עברנו לחנות ביפו, ברחוב יוסי בן יוסי, ושם הייתה גם גלריה, והתחלנו לייצר לאט לאט. יום בהיר אחד עשיתי מודעה קטנטונת
בידיעות אחרונות. המודעה של אינצ'ה וחצי, קטנצ'יק, היה כתוב שמה, כל מי שיבוא ביום ראשון לרחוב יוסי בן יוסי ביפו, לעמקה, ויביא איתו מגץ, אנטיקה, פחמים, אז זה עוד לא היה מי יודע, יותר מאוחר אנטיקה פחמים היה יותר יקר מהאינפרקל שלי. אבל אז, ויביא 20 איש הראשונים שיגיעו לשם, יקבלו במקום מגייס חדש, אינפרקל עמקה. שרק שיביאו את הדבר הזה הישן, סתם, פרסומת, במודעה קטנה. מעניין שאת המודעה הזאת יקראו הרבה אנשים. פיצה לכלום, שום דבר, לא תמונה, לא כלום, שום דבר. ובאתי בבוקר לעמקה, שמה ליפו, ואני רואה בחוץ התקהלות, אנשים עומדים שם, ואומרים לי, היו פה יותר, אבל אנחנו כבר ספרנו 20, אז מי שהיה יותר מ-20 שלחנו אותו. אז זה היה 20 איש הראשונים שבאו, הביאו לי מגייסים כאלה, יותר מאוחר בתערוכות שהייתי צריך לעשות, אז עמדתי כאילו מגייס ישן מול מגייס חדש, היה לי את ה-20 מגייסים שהביאו לי. אבל זה למעשה הייתה פרסומת הראשונה שלי ממשית שהייתה, ולאט לאט ככה נבנה העסק, כן? לאט לאט. הנה זה למעשה הטוסטר פיצה הראשון שעם מג'ר ביחד אני עשיתי, שזה ביציקת חול, לא בהשקעה גדולה, אבל מג'ר היה בעל מקצוע, הוא ידע את העבודה, אז אנחנו יצקנו את הטוסטר הזה. יותר מאוחר כבר הצלחתי לעשות. פה לקחתי שכנה שהייתה שלי בזמנו, והיא תמורת כלום, הצטלמה לי. ברגע שהגעתי ליציקות לחץ ולא יציקות חול, כשהמכונה שלו עושה את זה, היא עושה צ'ק ויש, צ'ק ויש. אז אפשר היה לעשות כמויות, והתחלתי לייצר כמויות. והקמתי גם אצלי בגבעתיים עוד ציפוי טפלון, עשיתי אותו לבד, היה בזמנו פללום, רק פללום היה היחידי שהיה מצפה טפלון. ואני הגעתי למסקנה שאם אני אעשה את הטוסטר עם ציפוי טפלון, אז זה יהיה משהו חדיש יותר. כל הזמן חשבתי, כל הזמן פיתחתי. עשיתי חוברת קטנה של תפריטים בישול בטוסטר. את כל התפריטים האלה ניסיתי לבד. נתתי פעם מודעה בעיתון, בין העקרות בית שישלחו לי תפריטים, אולי זה בזמנך אפילו, בישול בטוסטר, בין כל אלה יוגרלו טוסטרים וזה, ושלחו ולקחתי, כל אחת שתפריט שלה התפרסם לי בחוברת, קודם כל קיבלה טוסטר. לא, אז הגעתי לזה, וזה היה, הנה זה פה אחת העמקה, שיטת הבישול המהפכנית של עמקה. זה החוברת שיצאה. שמע, אני מסתכל על זה, זה משהו. זה משהו. מי עשה את זה? מי עשה את זה? אתה יודע, השיא של הטוסטרים, הרי כל פעם שכללתי, אז בניתי מין טוסטר שהוא כמו ג'יימס בונד, מזוודה כזאת יפה, קראו לו ניו ליין. ניו ליין, זה באמת היה ניו ליין, גם את השם הזה נתתי, ניו ליין. לטוסטר הזה. וכשהתחלנו להכין את המבלטים ואת השטנצים, פה כבר היה לי מעצב ידוע, רון נברו, הוא עשה טעות. אנחנו באים לצלם את הטוסטר בשביל להכין אריזה, ואני אומר, לצלם שמצלם את זה, אני אומר לו, תשמע, תמיד את הטוסטר, תמיד אותו בצורה כזאת שהוא לא תופס מקום בזמן ששמים אותו בארון, כי הוא קומפקטי, תמיד אותו. להעמיד אותו, הוא מנסה, הוא אומר, יש לי רעיון, הוא הביא קופסת גפרורים, ותחת לטוסטר פתאום הוא שם את קופסת גפרורים, כי כל זמן שהוא היה מעמיד אותו הוא היה נופל. אז אני אומר, מה זה, איך הוא נופל? אז האדון רון נברו, שכבר שמחתי עליו שהוא יעשה את הכל, הוא בנה את השטנץ, בנה את הכל,
ולא היה שם רגלית כזאת שתחזיק אותו. אי אפשר היה להעמיד אותו. ואז אנחנו פתאום החלטנו שאנחנו נוסיף חלק ביציקה, שהוא יהיה בנפרד. תראה, אתה רואה בחוץ, יש רגלית קטנה כזאתי, בעזרת ניט או ניטים, אנחנו נחבר אותו ביחד, והוא יהיה למעשה הצ'ופצ'יק שמחזיק אותו, זה תומך, ועל זה גם כתבתי אמקה. זה היה כמו שלט קטן נוסף למושג. כן, היו כל מיני דברים, כל מיני הפתעות. הופעתי בתערוכות. אפשר להגיד שאני הייתי אבא של יליד המזרח. הייתי בא בין הראשונים לתפוס את המקום. אני התיידדתי עם המנהל של היריד, ובזכותו אני קיבלתי את המקום הכי טוב שהיה, שאני רציתי. הנה יש לך פה תמונה שבן גוריון, בתערוכה הראשונה שלי, בן גוריון ניגש אליי, הוא התעניין מה זה, נתתי לו לחמניה מתוך הטוסטר, טוסט לחמניה, אז הוא אומר לא, אז אני אומר לו, תראה, זה לא מרבק, זה כבר מאושר על ידי הדתיים אפילו, אבל סתם צחקתי איתו, פה התיידדתי עם בן גוריון, אתה רואה פה, צוחקים ביחד, עומדים, זהו, יותר מאוחר באמת תפסתי מישהו ביוון, מישהו בקפריסין, שבא אליי והתעניין, שלחתי לו, גם לאנגליה שלחתי, היה אחד, שלחתי לו סחורה, וככה לאט לאט זה התפתח. פתאום זה בא ומתבהר, ולעצמי אני אומר, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. הרי אמרו עליי שאני משוגע. כן? המטבח של האמא וכל זה יהיה כתוב פה כתבות כאלה, יש פה כל לא צריך לספר, כתוב. הוא מתחבא בעננים הרחוקים, אני שומע מכונה במנגינה הנכונה שמתגלגלת בחוצות ובשווקים, אבל פתאום זה מתבהר ולעצמי אני אומר, לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. בחלוני אביב וסתיו, ויום גשום ויום שרק, ואור וחושך ויחיד ומקהלה. זה מתערבב
הרבה, שירי קינה, שירי הלל, ולפעמים זו המולה אחת גדולה. אבל פתאום זה מתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. זה מפעל חיים. סיפור של מפעל חיים. כל הכבוד לך, אבי. מה זה יופי.